אני מדבר עכשיו... אז תראו, הגדרתי את זה ככה, עוד שתי, שתי מילים, זה חשיפה לגורמי המחלה הזו לא תתרחש בשתי תקופות עיקריות בחיי הכניסה. אחד, סביב ההמלטה, כל ההתעסקות עם ההמלטות, אנחנו חולבים קולוסטרום וכו' וכו', יש הרבה מאוד גורמי הפלה של כמובן מזונותים, הפרוצלה, הכניסים, ורקלמידיה, גם פילובקטר וכו', ובתקופת התחלובה, שוב, פרוצלה, טוקסופלזמה שעובר בחלב, תכף נזכיר וכו' וכו'.